יא רבק, מה קורה חברים שלי? רגע, לפני שנדבר בוא נעשה את הפתיח. ולוג חדש! מה יש לך? עוד פעם התבלבלת? זה לא שלי. מדובר בגנב, פשוט גנב. זה הפתיח שלי, לא שלך ושל החבר החדש שלך. יש לו חבר חדש, תכירו. חבר חדש. תכירו. איזה יפה. בוא נמשיך, בוא נעשה את הפתיח. מה קורה אלופי הארץ בכל העולם? לא, זה של אורן, נו באמת. אתה מבלבל אותו, אתה לא חושב? זהו. יאללה בסדר, יאללה סבבה, יאללה מספיק. הגעתם לערוץ של יאל, הערוץ הכי מצחיק. יא רבק, טוב חברים, אז מה שקורה היום זה שאני הולך לעשות אתגר 24 שעות בבריכה. היית רוצה. מה אתה אומר? אפילו השכנים עושים טוק טוק טוק. ברור שהם יעשו, הם גם רוצים להיכנס. הולך להיות מטורף, מטורף. ושאמרתי לכם שנגיע ל-20,000 לייקים ואני אעשה מגלצ'ה מהחדר שלי לבריכה. מה חשבתם, שאני צוחק? חכו לבלוג הבא. בבלוג הבא אתה עושה מגלצ'ה מהחדר לזה? אבל עזוב את זה עכשיו. וואו. עזוב את זה עכשיו. וואו. אבא. אתם קולטים, הוא עושה מגלשה משם לשם, איזה קלט קרוב. עזוב את זה עכשיו. מה? אני הולך להיכנס לבריכה 24 שעות. כנס. עם אוריאל אח שלי היקר, ביחד. אתה נכנס איתו? זורם איתי. הוא זורם איתך. אתה זורם איתי? זורם איתו? הנה נועם גם בא. אבל תיעלה. פולה, אתה סתם אומר. אני סתם אומר, אבל תיעלה. סתם אומר. טוב, כנס למים. רגע, מה? בוא נשים מתנפחים. איפה יש לך מתנפחים? נפח מתנפחים. בואי תראו כאן איך לנפח. רגע, לפני. חברים, אתם לא מאמינים מי חזרה הביתה. אוריאל, אתה יודע מי חזרה הביתה? מי? לואי חזרה הביתה אחרי שנה וחצי. כנסו לבלוג של אבא ותבינו הכל. לואי, אני פה, חברים, מפה, והיא מהממת. ודרך אגב, ראיתם בבלוג אצלי שהיא צלעה, נכון? כשהבאנו אותה? בואי, לואי, היא כבר לא צולעת, אתם רואים? היא מאוד מבוגרת, אבל היא כבר לא צולעת. היא מהממת. כנסו לבלוג בקישור למטה, בתיבת המידע, ותראו בדיוק איך פגשנו אותה, ואיפה, ואיך היא חזרה, והכל, וזאת לוקה. לוקה, חמודה. טוב חבר'ה, נהייתי קצת רעב. אוריאל, אתה רעב? רעב, למה לא? זמין. זמין לך, לא רעב. מה אתה רוצה לאכול? מה יש? יש בשר. טוב. הלו? שלום. כן, רציתי להזמין. משלוח. טוב, מה אתה רוצה לאכול? בשר זה טוב, בשר. אני אזמין לך משהו, אני אזמין לך מיקס. תעשה לו איזה מיקס של בשרים. אני סומך עליך, יאללה. בסדר, אין בעיה. תעשה לו איזה מיקס של בשרים. בלף או בפיתה? בפיתה. פיתה. כן, ולי תעשה חלאויית. שיפוד אחד, חלאויית, ותשים הכל חוץ מחריף. רגע. לא בא לי חריף, אתה יודע, אחרי זה בלילה לא טוב. החריף. כלול במחיר? החריף כלול במחיר? כלול. אני השליח. מה? מהר עשיתי את זה. מה עשיתי? בבקשה. מה לי, אתה פותח שולחן, אני רואה סלטים, עניינים. מה הבעיה, נעשה שולחן, במיטת מים שלי. תזמין את אוריאל. אבל אני ביקשתי בלי חריף. נכון, סליחה. זה חריף? זה גבר. ברוך אתה, אדוני אלוהיך העולם, המוציא לחם מן הארץ. אמן. אתם רוצים משהו לשתות? יש פה, הנה אם אתם רוצים, אני אביא לכם כוסות, תשתו מהבריכה. יש פה מלצר, עכשיו אביא לכם. עכשיו אני מביא לכם תיאבון. תדע לך, אבא. הוא שם מתנדנד. אבא, צריך למחוא לו כפיים, הוא עבר טסט אתמול. עברת טסט? על מה? יש לך רישיון? כן. וואו, יפה. ובמקום לנסוע, הוא פה בבריכה תקוע איתנו 24 שעות. זה על סיגר. טוב חבר'ה, אני עושה הפוגה רגע מהבלוג 24 שעות ואני רוצה לספר לכם משהו. חברים שלי, יש מצב שאתם עדיין לא יודעים שנכנסתי לבית הכי מדובר במדינה, House of Cuss מבית מג'יקס. אני כל כך מתרגש שסוף סוף עלה הפרק של משפחת אליהו. אז אם
אם אתם עדיין לא שמעתם, אבל אין מסך שעדיין לא שמעתם, ב-House of Cuss הולכים להשתתף משפחת הרסו וירדן ויזל, מרים גדיאל ועידן תלם, מיכל בן דוד וריב גרינפלד, אורן צברי ועוד מלא חברים מעולם היוטיוב ומהטיק טוק, בבית אחד מלא במסיבות מטורפות שתאמינו לי, לא תרצו לפספס. היום עלה לאוויר הפרק החמישי, בו אתגרנו את המשתתפים לעבור משימות הישרדות קשות במיוחד, והכל באווירה של ג'ונגל מטורף. אז עברנו למשימת הגרביים הרטובות, כמו שאתם יכולים לראות, הם כמה שיחות. יאי, כל הכבוד! אוקיי, אתם פה עם 3 גרביים על עמוד! אז לפני שבטעות אני בכלל מגלה לכם את הכל, שמתי לכם לינק בתיבת מידע וגם כאן בכרטיסייה לפרק החדש והמטורף של House of Cuss. הם גם מחלקים לכם פרסים. אתם יכולים לזכות ב1,000 שקלים לקניות בשיין. לכו תגיבו איזה חיה לא מופיע במהלך הפרק ותוכלו לזכות. סומך עליכם. טוב חברים, אני אחרי האוכל, אני נח טיפה, אולי נקרא לי איזה משהו. מה אתה אומר אבא? הבאת ספרים איתך? הבאתי, מה אתה דואג? אתה גם קורא ספרים? כל הכבוד ליאל, אני גאה בך. הוא קורא ספרים הבן שלי. מה זה? איזה ספר זה? זה הספר שלי. מה? תהפוך נראה? לא, אין מה להפוך, זה ספר שלי. אבל תהפוך, אני רוצה לראות. זה אני, תראה. אתה רואה? זה אני. זה לא אתה, זה לא יומן שלך. זה שלי. לא, תהפוך נראה, זה לא יומן שלך. מה יש להפוך? אני לא מבין. יא. אתה רואה? זה שלי. מה זה היומן הזה? זה היומן של אורן? אתה רוצה גם יומן? מה יש ביומן הזה? יש בדיחות? אוריאל, תקרא באלף, לא בעין. בוא נראה. מה אמר הקיר לקיר השני? אפגוש אותך בפינה. עוד. יומיות לליאל, האח הכי מצחיק בעולם. בינינו היום, אז זה אמור להיקרא יום הצחוק הבינלאומי. תעלולים, מתיחות, כל יום איתך הוא הרפתקה. ליאל, תראה, יש פה ג'וק. איפה? לא, זה סתם, זה בדיחה. ליאל זה בדיחה, סתם, אין פה ג'וק, אין פה ג'וק. אתה גם מפחד מג'וקים? גם, טיפה, יש חשש. חשב. בקיצור, אתם ממליצים על היומן של אורן? וואלה, כן, למה לא? כן, ממליצים עליו? כן. טוב חברים, אם אתם רוצים יומן כזה, ניתן להשיג אותו בחנויות המובחרות. ומי שיצטלם איתו ויתייג אותך? וואלה, אני משתף, ולא רק שאני משתף, אני גם שם עוקב. איך אני? וואי, איזה גבר. איך אני? טוב, יאללה, אתה מוכן לעשות מצעד חיקויים? יאללה. אני אתחיל. שרון! שרון! מי זה? שרון! שרון! מי זה? זאת אמא של שרון. שרון! איך קוראים לך? מאירה. אז תעירי אותו. הנה, מי שמכיר זוהי סדום, הסרט הכי מצחיק בארץ, אוריאל עושה חיקוי של המעליק של סדום. באמת? בוא נראה. בוקר טוב מכובדיי וחברי המועצה. אדוני יושב ראש האופוזיציה. שלום לכולם. אני שלום לך לעבוד המעליק. על הפרויקט החדש שלנו. תציין זי. יאללה, איזה עוד חיקוי אתם יודעים? מי של טרוני? טוב חברים שלי, אתם לא מאמינים מה קרה. מה קרה? אתם לא מאמינים, הכלב שלי דרך על קוץ. הוא דרך על קוץ. אנחנו עכשיו בדרך למיון של כלבים. אני לא מבין למה מיון של כלבים ומיון של בני אדם לא אותו דבר. למה לבני אדם מתייחסים יותר? כלבים יש להם גם נשמה. אתם רואים את הזבוב הזה שמה? זה כמו כלב, זה כמו בן אדם. צריך לכבד את כולם. טוב, אבל עכשיו אנחנו בדרך למיון, ואני מבטיח שהכל יהיה בסדר. נקווה לבשורות טובות. רקסי, בוא תן נשיקה. מה פתאום? נזכרת עם אמי שלה? סמיון! מה נשמע חברים שלי? אתם לא מאמינים מה קורה במדינה שלנו. הכל ירד ל7 שקל בלד. מה זה פה? מה יש לך אתה? מה אתה עושה פה? 7 שקל! וואו! 7 שקל! טוב חבר'ה, אני רוצה לספר לכם את הסיפור של לואי. היו ילדים פה בשכונה שעשו נפצים, לפני 1.5 שנה ככה. והכלבה התחילה לרעוד, לפחד, והשער איכשהו היה פתוח, אז היא פשוט ברחה מהבית. מישהו כנראה, אני לא יודע, לפי מה שהבנתי מתל אביב, ראה אותה ולקח אותה ל1.5 שנה. לקח אותה ל1.5 שנה, ככה פשוט. בלי לבדוק את השבב. בלי כלום, והיה שבב. ואז אחרי זה הם פשוט לא רצו אותה, אז הם זרקו אותה בכלבייה בתל אביב. ואז אחרי זה כלביית תל אביב בדקו על השבב והיה כתוב אלי אליהו מספר טלפון. זה אני. תגיד להם מה המספר שלי. 052-433-11.
ואין שם אף אחד. יא רבק. אז הם התקשרו לאבא, ואז אבא בא ישר לקח. אורל, מה עשית? הוא עשה. מה עשיתי? ליאל, מה עשיתי? הוא עשה פוק. עשית פוק? עשית פוק? עשית פוק? נראה לי שהוא עומד לצאת מה... איזה שי בילה. נראה לי אתה הולך לצאת. לא, אתה יודע מי שמפסיד מה מפסיד. הוא אמר זובו. זובור, תיזהר. אני נזהר. אז מה, כיף לך פה אוריאל? אל תיגע בי, לא נגעתי בך. אל תיגע בי. אל תיגע בי. אל תיגע בי. טוב חבר'ה, מה שקורה, ליאל קצת הלך לישון. ומה אתה קשור לפה? חולצה של ואנס, העניינים. אני חודשיים סגר טיפור. הילד נרדם. בוא תעיר אותו. ישן חזק. הילד נרדם. נרדם. אתה הבהלת אותו. מה נשמע בדלק? איך אתה מרגיש? הוא לא אמר לך כלום, זה חבר שלך. כבר איזה לפחות 3 דקות. כנס איתו גם לאתגר, כנס איתו. תיכנס, תוריד נעליים. עכשיו תקשיב, אני אגיד לך מה הבעיה אחרי שאתה נכנס. מי שיוצא לפני 24 שעות עושים לו זובור, מלא ביצים לראש עם קמח ולבן ושמנת וגבינות. אמא שלו עובדת מפעל לגבינות, הכל בראש שלך. עבדנו. זה נכון. זה לא תופס, אני לא קראתי את האותיות הקטנות בחוץ. זה לא תופס? בקיצור, יש לכם כדור, אתם יכולים לשחק בכדור. מי שלא זוכר את בר מבלוג בתומי ועוד מלא ולוגים שהוא נדחף בלי שהזמנו אותו, אז תיכנסו לראות איזה חמוד. יש לו אופנועים חבר'ה, כולם מקולקלים. זה נכון. יואו, אני לא מאמין. אני לא מאמין. את לא יכולה להיכנס. למה? כי את לא יכולה. אבא, נדחוף אתכם. לא, את לא יכולה. מי שנכנס, הוא נכנס לתחרות. רגע, הוא גם בתחרות? הוא בתחרות מזמן. אני בתחרות? אתה גם בתחרות. מה הפרס? רגע, למה היא נדחפת? לורן, קחי בינתיים שיהיה לך איזה משהו לקרוא. את רוצה את זה? לא תקבלי. למה? לא תקבלי. חברים, זה היומן של לורן. אלי. מי שרוצה, זה ניתן להשיג בחנויות המובחרות. בבקשה. מה, אתה באמת עכשיו ככה כמה זמן אתה פה בפנים כבר? 3 שעות. באמת? כן. איך תהיה פה יומיים? מה קורה אם אתה מפסיד? זובור. יאללה, עדיף זובור, בוא נראה החוצה. הוא נרדם נראה לי חבר שלך. נרדם? אתה יודע מי זה? אתה יודע מי זה? מי זה? יוחאי. תוממת בעיניי. שלום. קוראים לי? יוחאי. יוחאי? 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 זה יוחאי. יוחאי? טוב, מה שקורה כרגע, אנחנו עושים אתגר הבדיחות הגדול, ואתם תגידו איזה בדיחה הכי מצחיקה. למי דגדג לו? תעזוב לי את הרגל. טוב, יאללה. טוב, בר תתחיל. אני אתחיל. כן. זה לא בדיחה, זה שמות. טוב. איך קוראים לתופר שאוהב לצאת למסיבות? תפרן? חיית לילה. זה לא מצחיק. טוב, ליאל, עכשיו אתה. עכשיו אני? כן. אינדיאני אחד בא למקדונלדס. זה לא, נו. המוכר שואלת אותו, לקחת או לשבת? הוא עונה לה, לקחת לשבת! איזה צחוקים מצחיק. מצחיק? יש לי עוד אחת. לא התחברה. יש לי עוד אחת. רגע, ליוחאי יש. יוחאי. מה ההבדל בין נזלת לברוקולי? מה ההבדל? נזלת ילדים ברוקולי. תוציאו לו. מה זה בוא רגע. למה פיל וג'ירפה נכנסו למנהרה ויצאו 3? אני יודע. מאיפה אתה יודע? אני מנחש. אתה היית עובד בספארי? אל תגיד. אני מנחש. אל תגיד. טוב, לא אומר. אני רוצה להגיד. נו. היה גם היפופוטם? לא. כן, תגלי. יוחאי לגלות? תגלה. יוחאי! יוחאי. יש לו עוד אוויר מהגוף! תגלה. יוחאי! כי לפי דבר משהו שקרה, אני לא יודע איך זה בהתחלה. למה? זאת גם חיה! אני לא מכיר חיה כזאת. לא! אני יודע למה למה. פיל ו... למה? זה הזה ש...
מה עשית? זה למה? לא? שיורק, הוא עושה בכאילו. לאלפקה התכוונת. למה? יש לי יחידה אחרת. יוחאי במתח. יוחאי תהיה במתח. למה יש 6 רגליים והולך על הראש? עכביש. לא. אני יודע. קינה. שרפת אותי. שרפתי אותך. טוטל. גמרתי אותך. אני מכיר את זה. אני גם הייתי יודע. זה לא גרוע. זה גרוע. כן? תחשבי שנייה בהיגיון. למה יש 6 רגליים והוא הולך על הראש? קינה? לא הייתי עם חולצה לבנה? הייתי, אבל היא נרטבה, שמתי חולצה שחורה מעליה. טוב. איפה יוחאי? יוחאי מסכן, הוא לא פרש, הוא עזב. למה הוא עזב? כעיקרון בר הדיח אותו. הדחת את יוחאי? חיביתי לו את הלפיד. הוא לא פה. טוב, מה שקרה, הוא נפל למים והוא התבאס. אז הוא הלך להחליף בגדים. די לזרוק את הטלפון. טוב, אנחנו עושים עכשיו את אתגר הקליעות לסל. אתם מוכנים? טוב, ליאל, מה צריך לעשות? שמי שקולע לסל יכול לבקש מהאחר להכניס את הראש למים. כאילו אם לורן קולעת לסל, אז היא יכולה לבקש ממך כן. להכניס את הראש למים? כן, אז אני אתחיל. אז בוא אבל ליד בר, כי אתה קרוב. אז אני אתחיל. וואי, רגע, שירשמו מי לדעתם ינצח. ברור שאני, לא סתם. תרשמו ותכתבו בכן. יאללה, תתחיל. כן. רוצה להיות צמוד אליי. יואו! עכשיו לורן, אבל להתרחק. יואו! יואו, אלוהים! לא. טוב, חברים, מה שקרה פה עכשיו, אני לא יודע אם שמתם לב, תוציא אותי. רגע, אבל לורן קלעה. תוציא אותי, איזה קלה. לכו כל אחד צד. הוא פתח את הפקק. לא, זה ישכח. זה ישכח. לא. אתה לא יכול ללכת, אנחנו באתגר 24 שעות. לא. אתה פרשת? לא. רגע, אתה פרשת? פרשתי, אני הולך הפפותי. לורן, טוב לורן, את קלעת. אז מי את רוצה שיכניס את הראש למים? באפשרויות. זה מספיק, עכשיו אתה. יאללה לורן, תזרקי. מה זה, לאן היא זרקה? לורן, יאללה קליי. אבל זה לא עושה. מה יהיה? למה אני לא קולע? למה ככה? תכניס את הראש למים. ראש למים. לא, תכניס נורמלי. זהו, יאללה עם הזריקה. מה יהיה? חכה, לפני שאני הולך אני רוצה להגיד לך. יש! בר, תכניס את הראש למים! תכניס את הראש למים. שיכניס את הראש למים! לא בפנים. הוא לא במשחק. לא. לורן, תכניס את הראש למים. טוב חבר'ה, כולם נטשו אותי ורק אני נשארתי לבד. איזה מין עולם, אין בו רחמים. אני איתך. אז יש לי פה בגדים להחלפה, כי אני ידעתי שאני איכשהו אכנס למים ויקרה משהו. טוב חבר'ה, החלפתי בגדים, הכל. וואלה, אתם יודעים, אחרי ששרתי זהב הבן וזה, יש לי עוד איזה שיר קטן לשיר לכם. וזה השיר הכי רגוע בעולם, כיף לשמוע אותו. יש לי שיר שמעצבן אנשים, טורטוט, יש לי שיר שמעצבן אנשים. יש לי... טוב חאללה, זהו, אין לי כוח כבר. אני הולך לישון. זה טוב. אחרי שעתיים. עייף הבובה זה אהבה, ועייף גם פוע טוב. הצללים לחדר באו, לוחשים לי לילה טוב. כל שעה הוא נרדם, תכף הוא יקוד. טוב חבר'ה, השעה כבר די מאוחרת, וממש קר לי פה בלילה. המפחיד והמטורף הזה, והתקשרתי... מאוחר, לישון. אבל בדיוק באתי להגיד שהתקשרתי אליך בשביל שתביא לי את השמיכה ואת הכרית, כי קר לי בלילה. והנה אוריאל. תקשר אליי, באתי עם הרגליים. טוב חבר'ה, יש לכם 5 שניות להירשם כמנויים, להפעיל את הפעמון, וכמובן שלכתוב בתגובות. יאללה, אתם מוכנים? בואו נראה אם מצליח. מי שמצליח שיכתוב לי בתגובות, ובעזרת השם בסבתא רחל קבל ממני לייק או עוקב באינסטגרם. איך אני? יאללה, אתם מוכנים? 3, 4 ו... 5.
4, 3, 2, 1, בוא נראה מי הצליח. מטורף מה שקורה פה, חברים. לאן הוא הלך? אוריאל! בוא נעשה מה הסיכויים שמנצח, טובל את הראש מלא. רק את הראש. מי שמנצח טובל את הראש? אם אני קולע במה הסיכויים עליך, אתה פשוט, אני אצלם אותך, אתה מכניס... אבל אמרת מי שמנצח טובל את הראש. מי שמפסיד. יאללה, בסדר. טוב חבר'ה, התחלנו מהסיכויים. יאללה, מי מתחיל? אני אתחיל. זה מ-1 עד 10, נכון? נכון. יאללה. מוכן? 3, 4 ו3. לא הצלחתי. אני עכשיו עליך. 3, 2, 1, 2. אתה עכשיו עליי. 3, 4, 2. יש! סוף ניצחתי. יאללה. מה, כאילו ניקח טבילה כזאת? טבילה כמו במקווה שאתה טובל. מה, מקווה? כן, מקווה. יאללה. נו, עד פה. טובל. תגיד לי מה זה פה, אקווריום? איך טבלת? מה אני אעשה? זה כולי טבלתי. וואלה, אבל את האמת, הוא יודע להפסיד בהתערבויות. יאללה, עכשיו שחקים על ביצה לראש? לא, אני רוצה עוד טבילה, שגם הם יראו. איזה עוד טבילה? תגיד לי מה, אנחנו... אחי, מה? זהו, מספיק. יאללה, אוריאל, בוא לפה, בוא. הוא לא מכבד. לא מכבד, הוא לא מכבד. יאללה, כנס. בוא תתכסה קצת, למה קר? קר. חבר'ה, אז דבר קטנטן לפני שאני הולך לישון. אני הולך להתקשר עכשיו לנועם ולהפתיע אותה. בוא נתקשר אליה בפייסטיים, אוריאל. יאללה. נתקשר אליה בפייסטיים, נשאל אותה מה שלומה, חיים שלי. שלום! כן, מה נשמע? בסדר, מה איתך? הכל בסדר? כן. יש לך משהו לומר להם? תעקבו אחריו, תעקבו חיים שלי בלב. מה נשמע, הכל בסדר? אוהבת אותך. גם אני אוהב אותך. בסדר פה, מה איתך? את יודעת כבר, אנשים שואלים אותי אם נפרדנו. לא, פשוט כבר לא רוצה איתי טוב בבלוגים, הוא מקנא שאוהבים אותי יותר. מה? מה? חיים שלי בלב. את הולכת לישון? כן, כנראה עוד מעט. יאללה, לילה טוב. לילה טוב, ממי. ביי. ליאל, השעה 12 בצהריים. איך אתה לא מתעורר מכל הרעש של הקדיחות של השכנים? למה החלפת חולצה? נרטבה? כן, ישנתי ונכנסתי למים. באמצע... טוב, רגע, הבאתי לך פה כמה דברים. תפוס את זה. בבקשה, בוקר טוב. יאללה, תצחצח קודם כל. רגע, אבא, לפני זה. מה קרה? מודה אני לפניך, מלך חי וקיים, שהחזרת בי נשמתי, וחמלה רבה אמונתך. צדיק, אורגינל כפרה עליך. טוב חבר'ה, יש לנו כאן את ספר הזיכרונות עם מלא תמונות שלנו מפעם ושל אבא ושל אמא. אנחנו כבר יוצאים מהבריכה. יש כאן גם תמונות שלי? איזה שאלה. יאללה. מה זה אבא? ליאל, תראה את אבא, אבל איזה חתיך הוא. זה בבית של סבתא דלילה, אמא של אלי, היא סבתא רחל, ותראו מה יש לנו פה. הוא מחזיק תוכי, אתה יודע תוכי זה? זה התוכי, כל מה שהיית אומר חוזר אחריך ומדבר. תמשיך, אני נורא מתלהבת, נו ליאל. אוי, זה בתקופה שאלי היה יוצא איתי, כשהיינו צעירים. פה בין 16 נכון. תראו. הייתי גם שר במועדונים במזרחית. ליאל, מי זה עם אבא פה נחש? יש לה קרחת שהייתה קטנה, תראה. מה יש לה בראש? קרחת, אבל הייתה תינוקת הכי יפה בארץ. מה יש לנו עוד כאן? בוא נראה. אוי, כפרה עליו. בן כמה אתה? תראה לי. שם אני לא יודע, 3, 4. איזה תמונה, ליאל. בן כמה אני שמה? חיים שלי עם הכפרה עליך. אולי בן 2, תראה. 2? איזה תינוק מתוק, איזה כיף לי להיזכר. תקשיב, אני יכולה להיות פה עוד 24 שעות. אף אחד לא מבין כמה כיף להיות פה. וזה מה זה? זה סבא ראובן, מחזיק אותך שיחי עד 120, מחזיק אותך וגאה בך איזה נכד אתה. אתה לא מתכנן לצאת, הוא כבר יומיים בתוך הסירה הזאת.
לא? ליאל, מספיק. אנחנו כיף לנו. אמא, כן. את יודעת אם אני פותח את זה, אנחנו שוקים. לא, ליאל, לא. לא, ליאל, בבקשה, לא, ליאל, אל תפתח, ליאל, אל תפתח. פליז, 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 פליז. מי זה החתיך הזה שעכשיו אני מראה בתמונה? מי זה? לא יודע, מי זה? בן כמה הוא? בן כמה הוא? כפר על היופי הזה. בן כמה אתה פה חתיך של אמא? בן 5. נכון. כן? כן, מבטיחה. אתה בן 5, איזה חמוד אתה. ליאל, רוצה לראות תמונה של אני ואבא בגיל שלך? כן. בבקשה. בבקשה, אני ואבא צעירים. ילדים. נכון שאתה אוהב את אמא מאוד מאוד. בטח. רוצה לראות את אמא ביום חתונתה? נו. בבקשה. איזה קלה. מה זה? קלה. יואו, תראה לי. כן, אני קלה. יואו, כן. את זה לא ראיתי. אז תראה שאמא קלה. הנה עוד, נכון מקודם דיברנו על סבתא רבקה? הנה עוד תמונה עם אבא. סבתא שלנו, את יקרה לנו הכי בעולם, סבתא רבקה. אתם יודעים איזו סבתא רבקה? סבתא רבקה, הבת שלה זאת סבתא רחל. סבתא דלילה שלנו, סבתא דלל. כן, סבתא רחל. שהיום הבית שלה פתוח בדיוק כמו של סבתא רבקה, ושאנחנו אוהבים אותה מאוד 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 מאוד. זה קשה היה האתגר הזה, חברים. עוד שעה סוף סוף אני מסיים עם זה. כן. אני אוציא אותך מהמים? אל תוציא אותי מהמים. כן? הלכתי כבר טוסיק, כל היום אני יושב על מים. אבל לי, הבאנו שמיכה וקרית, עכשיו אני אשן. זהו אבא, נגמר 24 שעות? אתה בערך 25 שעות כבר. כאילו אתה שעה יותר. כמה זמן אני כבר פה, אני באמת לא יודע. לא התייאשנו, אה? את מעט נדחפת. אני ערנית לגמרי, אני יכולה לשבת פה. ואתה מה קשור? אני רואה אותו נהנה, בא לי להיכנס גם. אני יכול לצאת כבר? כן, תעשה רק את הסיום. למה? אני אצא ואז אעשה. ותספר להם מה הולך להיות ולוג הבא. שאני אעשה כאן. תעשה כאן, אתה עייף. שלנו עייפה. טוב חבר'ה, אז ולוג הבא, אנחנו הולכים לקחת מגלצ'ה, לבנות אותה מהחדר שלי. כן. שאני צוחק, די נו, אלק, הוא יבנה מהחדר. די נו. כבר היום אנחנו עובדים על זה. באמת? ברור, מה קרה לך? זה הוולוג הבא כאילו יהיה? ולוג הבא. אתה תצליח או לא תצליח? הוא יצליח. אתה יודע איך אני אצליח? איך? אם יהיה בבלוג הזה 25,000 לייק, זה רק ימריץ אותי יותר. טוב, ביקשת 20,000 בוולוג הקודם והגעת בתוך יומיים. 5, זה מספיק, לא? כן, ואתה מתחיל לבנות ולוג הבא? כן. אני נותן לכם מילה, ולוג הבא כבר יש מגלצ'ה. עוד ולוג הסתיים, מקווה שנהנתם. תודה שנרשמו כמנויים והפעילו את הפעמון וכתבו בתגובות. אם אתם גם רוצים להיות כאן, אל תשכחו להירשם כמנויים, להפעיל את הפעמון ולכתוב בתגובות. יאללה, ניפגש בוולוג הבא. יאללה ביי. קפוץ למים, תהיה גבר. לא. תהיה גבר, איזה פחדן. אתה פחדן, תקפוץ למים. אני לא יודע. תקפוץ למים. תקפוץ ונסיים את הוולוג בקפיצה. אני לא יודע. תקפצי למים. מה פתאום, אני פן. קפוץ למים. זה לקפוץ למים. קפצי למים. לקפוץ לואי. קפצי למים. אף אחד לא קופץ למים. אבא, קפוץ למים. רעיון טוב.